מאיר, שמעת רציתי להגיד לי הרב, מילים חמוקות, התנ"ך, המסורת, נגע ללב, ואני נורא נורא מודה לך בשבילי. שרק עכשיו אבא ראה את אמא, אחרי שנתיים, כמה שלא ראה אותה. אבא כמובן איש כאב לב אדיר. והמילים, אבא לא מדבר הרבה, הוא מדבר על העניין. הוא אמר, life is too short to be lived. ומה שבנג'מין דיזרעאלי אמר אבא. יצחק, דיברת על הזיכרון. נכון באופן כללי, אבל במקרה שלי אישי, שנעב עליהם, אני מקווה גם של הילדים, שאם אני תמשיך לחיות איתנו לתמיד ולדורות. הגוף של אמא הולך לעולמו, אבל חוכמת החיים של אמא, האהבה שלה האדירה, הטוב לב שלה והתשוקה של אמא לידע בכל תחום, לא רק אומנות, גם רפואה, פוליטיקה וגם כלכלה, סקרנות מעל ומעבר. אמא תמיד תישאר איתנו. אמא הייתה מורה. ואמא לימדת אותנו להמשיך בדרכיה. האומץ של אמא והרצון האדיר שלה, וזה מה שגרם שהיא הייתה מעלה מחודשיים, כמעט חודשיים וחצי, בטיפול נמרץ. שום פצם לא היה כל כך הרבה זמן במחלקה הזו. איזה גורל. אמא ואבא באו ב-1956, באותו בית חולים, איפה שהאח שלי נולד, ושם, לצערנו הרב, ירדו. הכוח האדיר שלה כזה, שפרופסור פיקאר, אחת מהאנשים החשובות ביותר ברפואה, תראה את אמא בתור פורס דה לה נטור. מילים בצרפתית של מה שאמרת בעברית. העוצמה של הטבע. אמא תמיד אהבה לכבד ולארח, עד כדי כך שאפילו בבית חולים, אמא רצתה עדיין לתת לנו תה קפה או עוגיות. כפי שאמרת יצחק, הקשר של אמא למדינה היה מעל ומעבר. עד כדי כך שבבית חולים אמא שרה את התקווה. יום אחד אני נכנס למחלקה. אני שומע שוב שזה שיר מוכר. ואמא אומרת, שרה את הנכון. עוד לא ראת תקוותנו. האהבה שלה לאבא, למשפחה, לילדים, לנכדים, בני משפחה, לדודים שפה, באו אלינו הביתה ואמא ואבא יריחו אותם בבית שלהם. שנתיים האחרונות שאמא הייתה עם מטפלות, היא הייתה חוזרת על זה כמה וכמה פעמים, ואמרה באנגלית, I want my husband and kids. אמא, אנחנו שמענו אותך. כשאבא מנמנם או יושן, מילה הראשונה שאבא אומר זה, רותי! סיפור אהבה מדהים כמו של אמא ואבא, כמו שבמקור, for better or for worse. מאז שאמא ואבא התחלנו ב-1998 לא השתנה. למרות המצב של אמא, אבא בכל תוקף רצה לראות אותה כל יום בבית חולים. אמא
אמא אף פעם לא חשבה שהיא תחיה מעל ומעבר לאמא שלה. שנפטרה בשנות גיל 50 ומשהו. תודה לאל, אמא זכתה להגיע לגיל 87. יותר שנים מאמא שלה יהודית בן דוד, זיכרונה לברכה, בת של הסופר פנחס שכטוביץ'. אמא גם לימדה אותנו דברי חוכמה. אמא לימדה אותנו שהאמת זה השקר הכי טוב. אמא גם חזרה על זה הרבה פעמים, שכדי להכיר בן אדם ואת האופי שלו, צריך, כפי שהחכמים שלנו המליצו, לראות איך אדם מתנהג כפי כיסו, כוסו וכעסו. אמא צריכה הייתה להיות איתנו בארץ ב-18 לג'ולי 2012. למעלה משנתיים. אני רוצה פה להודות בשם אמא לכל אלה שבאו לקראתה, באו לקראתנו, כדי לעזור למצב החמור ביותר שלה מבחינה בריאותית, ולעשות כל מאמץ להביא אותה שתהיה חזרה עם אבא, ששניהם יזכו לחיות ביחד השנים שנשארו להם. הראש ולראשונה, אני רוצה לציין את עליה. עליה, את משפחה מעל ומעבר. את הראשונה שהתקשרתי איתה מבלגיה, לדעת מה הפתרונות. ומיד הרגמתי שאוכל לדבר עם המומחה הכי בכיר בארץ לנושא. מאז שבאנו, ילדייך לא היינו יכולים לעשות את ההישגים שלנו. פעם לא נחל אותך, תספיק. רוחלה ונטילה, עידו ודפנה, דוד שמעון, אלכס ליפסקי, מאיר מינסקי, הרב הראשי של בלגיה, הרב גידי, גידית אסרף שפה, שייקל, ועוד אחרים ניסו שהעוול הזה לא יקרה. אבא נתן הוראה לעורך דין שלו, Bring my wife back, כמו שיצחק אמר. ועוז, חוזק, הוראה ברורה. כל יום אבא שואל אותי, מתי אמא באה? מתי אמא באה? בחודשים האחרונים אבא שאל אותי, מה שלום אמא? היות שחודשיים הייתי בבלגיה, חודשיים וחצי, נלחם יחד עם הרופאים ויחד עם האחיות כדי לנסות לעזור לאמא שנלחמה, אחרת הם לא היו עוזרים. עד הרגע האחרון אמא הרשימה אותם בכוח שלה והרצון שלה וכל המכשולים שהיא כבר עברה בעבר, לא קטנים. מעניין שאבא לא שאל אותי פעם אחת מאז שחזרתי לבלגיה, מה שלומי? חיכיתי, לא שם. אבא כאן הרגיש והבין מה שקרה. אף פעם לא הרגשתי את המושג ושל המילים כאב לב. הימים האחרונים המילים האלה כבר לא מילים יותר, לצערי הרב. זה אמת. אמא שלי, את תמיד תהי חיה בליבנו ובמעשינו. אני מתפלל שאבא שלנו יזכה לחיות ולראות ולהיות נוכח בבר מצווה של הנכד שלו ליאונרדו בארץ בשנה הבאה, אם ירצה השם.